דמיינו מקום שלא נוגע בו הזמן, שם מהות הטבע נשארת טהורה ובתולית. היכן שעצים עתיקים נוגעים בשמיים, ענפיהם עטופים בתחבים ירוקים, ויוצרים חופה שעמדה במבחן המאות. קרני השמש מסתננות מבעד לחופה, מציירות דוגמאות של אור וצל על קרקעית היער, ריקוד קסום שמשתנה בכל רגע שעובר. זהו הקסם של הטבע הפראי, ממלכה בטבע שולט, בלתי נגוע ופרוע, המציע הצצה לעולם המשגשג ללא התערבות אנושית. כאן, האוויר רוחש בסימפוניה של חיים, מרשרוש העלים ועד לקריאותיהם הרחוקות של יצורים מסתרים. כל צליל הוא עדות למערכת האקולוגית התוססת הפורחת במקלט זה. כל צעד הוא מסע אל תוך הלא נודע, חוויה חושית המעוררת את הנשמה, כאשר מרות, צלילים וריחות היער עוטפים אותך. הטבע קורא לנו, מזמין אותנו לחזות ביופיו הפראי ולחבק את רוחו הבלתי מרוסנת, קריאה להתחבר מחדש למהות הקדומה של כדור הארץ ולמצוא שלווה בפער הנצחי שלו. כדור הארץ שלנו מתהדר במגוון עוצר נשימה של נופים פראיים, כל אחד עם אופי ייחודי משלו, המציע הצצה ליופי ולעוצמה הראשוניים של הטבע. מיערות הגשם הסבוכים האסירים בחיים, שם כל סנטימטר רוחש בצלילי ציפורים, חרקים ובעלי חיים, ועד למדבריות הצחיחים הצבועים בגווני עוקר וזהב, שם השקט עמוק והנוף משתרה ללא סוף, המגוון ביצירתו של הטבע מדהים. כל מערכת אקולוגית, מביצות ועד רבות, ממלאת תפקיד מכריע באיזון הפלנטה שלנו. הרים נישאים חודרים את השמיים, מורדותיהם עטופים ביערות ירוקים, ופסגותיהם מוכתרות בקרחונים נוצצים, ניצבים כזקיפים נצחיים מעל הארץ. נהרות, כמו רקים של כסף, מתפתלים במרחבי הארץ, חוצים קניונים ומזינים חיים בדרכם, ומספקים מים ומזון למינים רבים. גודלם ופערם של הנופים האלה מעוררים תחושה של יראה ופליאה, ומזכירים לנו את העוצמה והיופי הבלתי נתפסים של העולם הטבעי. היכנסו ליער עתיק ותמצאו עצמכם בממלכה של ענקים נישאים. עצים, חלקם בני מאות שנים, ניצבים כשומרים דוממים, גזעיהם המסיבים מושתים אל השחקים. קרני השמש מסתננות מבעד לחופה, מאירות עולם שוקק חיים. תחבים וחזזיות עוטפים את הענפים בירוק וכסף, בעוד שרחים פורסים את עליהם העדינים באור המתפזר. ציות ציפורים ממלא את האוויר, סימפוניה של קריאות וסריקות הדהודה ביער הדומן. זהו מקום של שלווה, שם אפשר להתחבר מחדש לקצב הטבע. חלק רביעי, נוגעים בשחקים. הרים נישאים מושכים את תשומת ליבנו, פסגותיהם המושלגות חודרות מבעד לעננים. מעוצבים על ידי הזמן וכוחות הטבע, הם ניצבים כעדות לעוצמתו הראשונית של כדור הארץ. צוקים סלעיים מזדקרים ענקית, פניהם חרוטים במעבר אלפי שנים. מפלי מים גולשים במורד צוקים תלולים, שעונם הרועם מהדהד בין העמקים. יעלים מטפסים במדרונות מסוכרים בכלילות, בתכונם העצמי הוא עדות להתאמתם לסביבה הקשה הזאת. חלק חמישי, זרימה פראית. נהרות, עורקי החיים של הפלנטה שלנו, זורמים באנרגיה בלתי מרוסנת בתוך הטבע. ממקורותיהם במעיינות הרים גבוהים, הם חוצבים את דרכם דרך עמקים, זרמיהם מעצבים את הנוף. שעון מפל המים, המתנפץ אל הסלע שמתחתיו, הוא סימפוניה של עוצמת הטבע. דגים קופצים מהמים, קשקשים מנצנצים באור השמש, בעוד לוטרות משחקות בזרמים ההדאים. נהרות הן מערכות אקולוגיות חיוניות, התומכות במגוון ביולוגי יסיר ומקיימות חיים לאורך גדותיהם. חלק שישי, קריאה נצחית. כשהשמש מתחילה לשקוע, מטילה צללים ארוכים על פני הטבע, תחושה של שלווה יורדת, עוטף את הנוף בחיבוק רגוע. האוויר מתקרר, וצלילי היום מתחילים לדעוך, מוחלפים בשוויסקן העדינה של בריזת הערב. כוכבים מגיחים בדמדומים המעמיקים, אורם על חוק מאיר את הנוף, יוצר מרבד שמימי מעל. הטבע לוחש לנו, מזכיר לנו את הקשר שלנו לעולם הטבעי, קשר עתיק ועמוק. זוהי קריאה להרפתקה, לחקירה, לצאת מעבר לידוע ולחבק את הלא נודע.
לגלות מחדש את היופי והפליאה המקיפים אותנו, למצוא שמחה ברגעים פשוטים ובתולעים של הטבע. הבא נענה לקריאה הזאת, לא עם תחושה של כיבוש, אלא עם כבוד והערכה עמוקים לדליקט בלנס של החיים המקיימים את כולנו. כי בכבוד האיזון הזה, אנו מוצאים את מקומנו בתוכו, ובכך אנו משמרים את יופיו הנצחי של העולם הטבעי לדורות הבאים.